קניתי מכשיר הולוקס 4.3 אינץ' ורציתי לבדוק כמה מהר הוא קולט את הלוויינים. לטובת העניין אנחנו נעשה ריסט למכשיר עצמו ונמדוד עם שעון עם הסטופר תוך כמה זמן מרגע עליית התוכנה יש לנו קליטת לוויינים מלאה. For driving safety, do not adjust the settings or operate this device while driving. אנחנו רואים שברגע שהמכשיר עלה בזמן עליית התוכנה, יש לנו קליטת לוויינים מלאה. זאת אומרת, מדובר פה על שניות מעטות. ברגע שרואים פה, בעצם אפשר להתחיל לנווט בצורה מלאה.